מגילת השואה באה לעולם מתוך התחושה שיש מקום לתת ביטוי דתי בעולם בית הכנסת לזוועות האיומות של המאה ה-20. חשבנו שסידור התפילה, הליטורגיה הקיימת, לא מספקת כדי לתת את התחושה המלאה של בני הדור השני והשלישי לדברים האיומים ההם. ועל כן, גם כדי להתמודד עם השאלה הדתית המסובכת הגדולה שכל אדם דתי חייב להתמודד איתה, היכן היה אלוהים באותה תקופה, באה לעולם אותה מגילה שהיא יוזמה של יהודי ניצול שואה מטורונטו שהחליט להקדיש מכספו לצורך קידום העניין. הוקמה ועדה פה בירושלים במכון שכטר, הייתי חבר בה מתוקף היותי פרופסור לספרות חז"ל ולליטורגיה, ויחד איתי ישו כמובן רבנים והיסטוריונים. ולאחר שלא הצלחנו למצוא מי שיכול היה לספק את המגילה כפי שרצינו, קיבלתי על עצמי להיענות לאתגר, ובמחי יד, כמעט בלילה אחד, באה המגילה הזו לעולם. יש בה כמובן שישה פרקים, המספר סמלי. הפרק הראשון הוא הרקע ההיסטורי שמבקש לטעון שאירוע כגון זה אין לו תקדים בהיסטוריה האנושית או אפילו העולמית. לאחר מכן באים שלושה סיפורים ששלוש דמויות שונות המספרות על אירועי השואה משלוש נקודות מבט שונות ובשלושה הקשרים. הראשון הוא עיתונאי לא יהודי המבקר בגטו ועומד נפעם לנוכח העובדה שהיהודים ממשיכים איכשהו לקיים חיי שגרה נורמליים ומתפלא על כך. הפרק הבא נכתב בידי אישה, נערה לא דתית ממערב אירופה, שמתארת את הזוועות שהיא חשה בהם במחנה עבודה. הפרק השלישי, הנורא מכולם לדעתי, הוא סיפורו של אדם ממזרח אירופה, המתאר את מאורעות מחנה ההשמדה. הסיפור שלו, כמו שאר הסיפורים, מבוססים על דברים שבני משפחה סיפרו לי, ועל דברים שקראתי, ראיתי, או אפילו הוספתי משהו משלי, ובכל מקרה, שום טקסט לא יכול לשקף את הזוועות האיומות. אותו אדם, אותו יהודי ממזרח אירופה, שומר על אמונתו ולא מוכן לוותר עליה גם לנוכח הנורא מכל. בעקבות אלה באה הקינה שנאמרת מפי בת קול שמרחפת ומסכמת את הדברים בדרך הקינה המבקה על כל האנשים שכבר הזכרנו עד כה ועל כל אלה שטרם הזכרנו. ואז מגיע הפרק האחרון שהוא מעין פרק סיכום או סיום שבסופו יש מצד אחד גם הדגשת האור שבקצה המנהרה האפלה והאיומה הזאת, ומצד שני גם דברי סיכום או אם נרצה מסקנה כיצד עלינו לנהוג כאשר התשובה העולה לאורך כל הפרקים כולם, כולל מפרק הקינה של בת קול שמדברת כביכול עם האלוהים, ומפרק האחרון היא שלעולם לא נוכל להבין, לכן אין טעם לשאול, עלינו לחיות ללא תשובה. זה לא פשוט, זה לא קל, אבל זה תמיד עדיף מאשר תשובות כגון השואה הבאה כעונש על הציונות, או על החילון, או כדי שתקום מדינת ישראל. כל התשובות האלה הן איומות, כולל התשובה של הסתר פנים, או שאין אלוהים, מת באושוויץ, כפי שאמר מי שאמר. יש אלוהים, איננו מבינים אותו, את השואה לא הבנו, עלינו לדעת לחיות בלי הבנה מה אירע כאן. זו תשובה דתית שאפשר להסתייג ממנה למי שלא נראית לו. אגב, מי שיקשיב לכל פרקי המגילה, יראה שיש כמה מוטיבים שעוברים לאורכה. אחד מהם זה המוזיקה, ואחד מהם זה הרכבות. כי התמונה הנוראה של תזמורת בבגדי אסירים שמקבלת אנשים שיורדים מן הרכבת ומיד מובלים למוות, היא תמונה איומה. לכן מוזיקה משנה את פניה לאורך המגילה וגם הרכבות. ודבר נוסף, שמות הפרקים כולם חוזרים על בראשית פרק א'. הראשון שמדבר על הגטו זה לא כל הארץ תוהו ובוהו. השני שמדבר על מחנה עבודה חושך הפרוס על פני הכל. הפרק הבא הנורא מכל זה על המול, אל מול פני התהום. הפרק הבא היא בת קול שמרחפת ואומרת על אלה אני בוכייה. ובסוף גם עוד יהי אור. לקחנו את סיפור הבריאה וראינו אותו כדגם שלב ניתן לבנות את מגילת השואה. אני יודע שהטקסט לא קל להזנה, אבל זה חלק מחובתנו לזכור, ואם לא היום, אימתי. פרק א', ראשית דבר. אמר כותב דברי הימים, ארוכות הן תולדותיו של עם עולם, אלפי שנים, ובהן שנות טובה ושנות רעה, שנים של לבות ושנים איומות. בארצו ונחר, בין האומות וכעם חופשי,
זכה לימים רבים של נחת, ובמהלכן תרם מכוחותיו לאחיו בני האדם, והעניק להם את האמונה באל אחד, ואת יום השבת, את ספר הספרים, ואת מוסר הנביאים. אך בימים אחרים, קשים וחשוכים, נענק תחת עולם של כובשים ומשעבדים. נפשו עונתה במלחמות דת וגזרות, שריפות על המוקד, דחיקה לגטאות, פוגרומים ועלילות דם, גירושים וגלויות, השפלה ולעג. לא שקט העם ולא שלב. ומפלצת שנאת ישראל פערה שוב ושוב את פיה ועמדה עליו בכל דור ודור לחלותו. ועם כל זאת חרק העם את שנאיו, הצדיק עליו את הדין, נתן גבו למכים, ופעמים אף פשט את צווארו על גבי המזבח, נדד ונרדף, ותר לו מקום מקלט עד יעבור זעם. אך מה שאירע לו, לעם ישראל באירופה הנאצית אין לו שם. ומה שעלתה לבניו ולבנותיו, אי אפשר לפרשו. אין ספור בני אדם, הוגלו מבתיהם, נקראו ממשפחותיהם, הושפלו עד עפר ושובדו עד מוות. 6 מיליון ברואים בצלם, נחנקו, נשרפו, נקברו חיים, עומדו ברעב, בצמא ובקור. הפעם פערה המפלצת את פי הליב לחוק, בצבחה מקפיאה דם, וביקשה לעקור את הכל. בלא רחם יצא להשמיד, להרוג ולאבד את העם כולו. מן הבאים בימים ועד לעוברים שבמאי אמותיהם. רכבות אין ספור דהרו דחוסות אל המחנות, ועשן הארובות התאמר אל האלוהים. אך השמיים היו נחושת והרקיע ברזל. שיקשו גגלי הקרונות, התערב בנביחות הכלבים, ולטריקת דלתות הברזל הצטרף רעש הנעליים המסומרות. כתזמורת ענק דורסנית הרישו כל אלה את כל הדממה הדקה אשר בקע מליבות מתי המעט. חסידי אומות העולם אשר נגע בהם דבר האלוהים, זכרה להם אלוהים זאת לטובה. הרבה כבר ראיתי והרבה עוד אראה, אך מה שנגלה לעיני שם לא אוכל לשוב לראות. כל המילים שנבראו ושיבערו בכל השפות כולן, לא יצליחו לתאר ולו מעט ממה שנגלה לעיניי. ואף זאת אדע לא אוכל לשכוח, ולא יהיה בי הכוח להבין. פרק ב'
מלוא כל הארץ תוהו ובוהו. מתוך יומן מסע אל עולם אחר. חבר הייתי במשלחת קטנה של עיתונאים אשר התגנבה אל הגטו כדי לראות מה מתרחש מאחורי חומותיו. 8 שעות שהייתי שם ובהן זקנתי 10 שנים. בדרכנו עצרנו להתפלל בכנסייה שהראה אז יום ראשון. כשנדם אחרון צליליו של ההוגב האזנו לדברי הכומר. הוא דיבר על יסורים וסבל, על אהבה ורחמים, חמלה וחסד, ושילח אותנו לדרכנו בברכת יהי האלוהים עמכם. אך כשחלפנו על פני ביתני השמירה אשר בחומה מקיפה את הגטו, נותרו עמנו היסורים והסבל, והם בלבד. עם כניסתנו יצאה למולנו עגלה ושלושה אנשים מושכים דוחפים אותה. גוויות גרומות נערמו עליה, ראשן המיטלטל בקצב מהמורות הכביש כאילו נד לנו לשלום. כך נפגשנו לראשונה עם בן בריתו של המוות, עם הרעב. אי אפשר היה שלא לחוש בו בכל פינה, והוא שהניע בלא תכלית נחילי אדם ברחובות, חוסר אונים וייאוש על פניהם, ובכל אשר תביט מראות פלצות. גופת מת, פניה מכוסים בעיתון, וגבר מסיר בחופזה את המעיל אשר עליה ומחטט בכיסיה בתקווה. ילדה ובחיקה אחותה, התינוקת המייבבת ברעבונה באפס כוחות, ספק גוססת, ספק ישנה. ישיש עטור תפילין פושט יד רפויה ובעיניו השלמיים הנורא מכל. נער שניסה להבריח קליפות של תפוחי אדמה אל הגטו המחותר, בקבוצה צוהלת של אנשי משמר, המלווים בצחוק גס את הפשטתו קודם שיוכה עד מוות. קבוצה צעירים התגודדה למול לוח המודעות. אחת מהן כתובה ביידיש, משכה את תשומת ליבי. הוסבר לנו שזו הודעה על קונצרט שיערך בו ביום, מקהלה קטנה וכנר בודד. מהודעות אחרות סיפרו על שיעורי תורה והרצאות בענייני דיומה. האם היה בכוחם של אלה להשתיק ולו לרגע את הרעב המנסר או לחנוק את האימה מפני העתיד? מניין שאבו היהודים את הכוח להביט כך בעיניו של המלאך המשחית? פגשנו את אנשי היודנרט, ראשי הקהל ומללים אשר בידם הופקדו חיי אחיהם ואחיותיהם מבלי יכולת להושיעם. שוב הוטל עליהם לארגן טרנספורט של אנשים, ומנועי המסעיות כבר רעמו בכיכר המרכזית. בדחיפות וצעקות נדחקו אמהות וילדיהן, קשישים ומשענותיהם בידם, חולים ונכים ותשושים אל פי הפעור של המסעית, ובעיני כולם אימה מסויטת. בדרכן אל תחנת הרכבת הסמוכה הותירו אחריהן המסעיות זעקה אילמת מהולה באשן שחור, וידיעה ודאית כואבת כי גם מחר וגם מחרתיים יחזור מחזה זה על עצמו עד נשימתו האחרונה של הגטו. החזרה אל רחובה הראשי של העיר, על המונה ושעונה ומסחרה וצחוקה, העביר אותי באחת מעולם לעולם. גדר דקיקה וכמה שערים הפרידו בין עולמות כה שונים. מה יודעים דרי העולם האחד על שכניהם שבעולם האחר? ואם אספר, יקשיבו? ואם יקשיבו, היוכלו להאמין? ואם יאמינו, האם לא ינסו להסביר או לטהר את מצפונם בטעמים שונים ומשונים? וכשישאלוני, למה אירע ליהודים כל זאת? מה אשיב? אני מקדישה את קריאת פרק ג' לזכר מרגיט פלדמן. מרגיט הייתה ניצולת שואה שגרה בעיירה שבה אני גדלתי, Bridgewater, New Jersey. כשהייתי תלמידה בתיכון, מרגיט הגיעה לכיתה שלנו, לבית ספר, לספר לנו את הסיפור שלה. כשאני שמעתי את הסיפור של מרגיט, זאת הייתה הפעם הראשונה שבעצם אני שמעתי עדות מהשואה, וכשהיא הראתה לנו את המספר הכחול על היד שלה, זאת הייתה הפעם הראשונה שאני ראיתי מספר מאושוויץ חרוט על יד של בן אדם. אני מאוד הושפעתי מהסיפור של מרגיט ומהאישה עצמה,
גם כן הרבה מאות אולי אלפי תלמידי בית ספר שזכו לשמוע את הסיפור שלה. מרגיט נפטרה לפני כשבוע בגיל 91 מנגיף הקורונה. יהי זכרה ברוך. פרק ג' החושך הפרוס על הכל נכתב על דף קרוע שנמצא בין שתי מיטות עץ. גרטרוד שמי. הרבה גרטרוד היו בעירנו, אך בצריף הארוך והקר הזה אין עוד גרטרוד מלבדי. יש כאן אנושקה שבא מאוקראינה וגיטל מפולין, הלנה מגרמניה וגרציה מיוון, ועוד שורה ארוכה של מי שהיו פעם נשים. איזה מגנט נורא ובלתי מוחש שאב אותנו מכל קצווי היבשת לכאן, ויצק את כולנו בדמות אחת. קפקבים של עץ וסמלת בד גס, שמחה אחת לחסות את גופנו בקור שאינו יודע רחם, וגם כערה של פח וחף שמעולם לא היה בהן כדי להסביע את הרב המנקר בלא הרף. העבר הולך ומטשטש, ובמקומו באים רק ההווה, היום, השעה, הרגע, מכונת התפירה, מנת המרק הדלוח, המסדר שבו מתמוטטות אחדות מאיתנו, ואחרות נשלפות מן השורה ונעלמות, כשהן מלוות בצפחות ובכלבים, ואיש אינו יודע אל אן. ההווה ממלא את כל הווייתנו, על עתיד אין איש מדבר, ובקושי אזכור את העבר, הוי כמה שוטים ועיוורים היינו, את ההצעה לעזוב את המולדת ולהגר אל המזרח הנידח דחינו. מן הכתובות אין כניסה ליהודים התעלמנו, ואת אוזנינו אטמנו מלשמוע את נאומי השטנה, שהרי רק מילים היו, ומה כבר יכולה מילים לעשות. בכל מעודנו רצינו להאמין שאם רק נכפוף קומה לזמן קט, תבור הסופה ואיננה. גם לאחר הלילה שבו נשרפו בתי הכנסת, ורחובות הוצפו בדולח הזכוכיות המנופצות, המשכנו לקוות לטוב, שהרי רע יותר כבר לא יכול להיות, וכולנו, אחרי הכל, בני תרבות אנחנו. אוי לו לשוטה העיוור, שלא ידע מה צופן העתיד. היה זה יום שישי בערב, ישבנו בסלון, ומנפרד, אבי, הנחה בכיסא גלגלים, הצטרף לשירת המקהלה שהושמע ברדיו. לפתע נפרצה הדלת והם נכנסו, שחורי בגד ומצוחצחי מגף. את אבא דחפו לחדר הסמוך, ועלינו ציוו לארוז מזוודה בתוך 10 דקות. אתן יוצאות למקום מוגן ובטוח, אמרו, מהר, מהר. ולאחר מכן, רק תמונות חטופות וקולות מקוטעים. יריעה בודדת, מבטיהם החלולים של השכנים, כיכר העיר הקפואה, זעקה הפרידה של אמא, המסעית המצחינה, הרכבת שאין בה טיפת אוויר לנשימה. הצריף הארוך שרק מיטות עץ בו, והקפו חמוצת הפנים. את שערותינו גילחו כשהוכנסנו לצריף, ובמקום הכוכב הצהוב המשושה, צרבו על ידינו מספר כחול. ומאותו רגע רק לתפור ולתפור, מבוקר עד ערב, ללא מנוח, יום אחר יום, כובעים מעילים, חוסצות ומכנסיים שיתאימו למגף המצוחצח. בתחילה עוד שאלתי, למה? למה אני? למה אנחנו? למה עכשיו? חדלתי מלשאול, השאלה מכאיבה יותר ואין לה תשובה. הלילה ייקחו את כולנו למקום אחר.
כך סיפרה הקאפו, ולא הוסיפה דבר, אך פניה קדרו. אני כותבת כל זאת על דף הנייר, ואם ימצא אותו אי פעם בן אנוש, אולי יהיה בכוחו לשאול על מה שלא. אל מול פני התהום. מילותיו אחרונות של יעקב דוד בן יואל צביה לוי. ארבע פעמים נולדתי ופעם אחת כבר מתי. לראשונה נולדתי לכל מצלות הוריי ושמונה חי וחיותיי, כשבאתי לעולם בעזרת השם יתברך לפני כ-25 שנה. שלוש פעמים נוספות נולדתי בעשר השנים האחרונות, ובהן גם מתי כבר פעם אחת. אחרי המוות ההוא לא יפחיד אותי עוד שום מוות. בשנייה נולדתי בליל הסלקציה, כשאספו אותנו, כל הגברים שבעיירה, אל הכיכר המרכזית. הכוכבים הסתלקו להם, ורק הטלאי הצהוב הבליח בחשיכה. נדרשנו להסתדר בשורה ארוכה ולחשוף את פלג גופנו העליון. בזה אחר זה עברנו לאורה של מנורת שמן כהה ליד שטן לבוש שחורים, שאורה בתנועת יד לימין או לשמאל. מיד הבנתי כי לצד זה נשלחים החזקים והחסונים, ולשם הקטנים והזקנים. במהירות מילאתי את נעליי באפר, וכך גבעתי בכמה סנטימטרים. ניפחתי את חזי, ואף צעדתי על בהונותיי בעוברי לידו. נשלחתי עם החסונים. מאוחר יותר שמענו את היריות, וידעתי כי חיי ניתנו לי במתנה. התברך שמו. בשלישית נולדתי כאשר נלקחו אלף מאיתנו לצעוד לפני הצבא בשדות המלחמה. השטח נתמלא במוקשים רבים, ואנו היינו כחומה חיה לפני המחנה. בכל יום ביום התמעט מספרנו, כשאנו מותירים אחרינו חברים שסועים למאכל עוף השמיים וחיות היער. 78 מאיתנו שרדו את המסע. חשתי כי נולדנו מחדש כשהגענו בסוף היום אל המתבן שבו זכינו למנת המרק הדליל היומי. ברוך השם יום יום. ברביעית נולדתי עוד באותו לילה. יצאתי לרגע מן המתבן אל החצר האחורית, ועוד הספקתי לראות את הגפרור הניצת ואת החיוך המחלי של המצית. החומה החיה עשתה את שלה. ושוב אין בה צורך. המתבן הועלה באש, וכל חבריי עלו על מוקד השמיים. קורבן עולה לאלוהים יתברך. מי שנולד ארבע פעמים לא ימות פעם אחת בלבד. מותי בא עליי לאחר שברחתי ממקום השריפה, נתפסתי בידי מקומיים וצורפתי אל רכבת שיצאה לעבודה המשחררת. תזמורת קיבלה את פנינו וכולנו הובלנו, סבון ומגבת בידינו, לשטוף את גופנו המיוזה. ריח של בשר שרוף הטריף את חושנו. הסבון בער בידינו, והתזמורת מנגנת. ברחמי האל עליי, נשלפתי ברגע האחרון מן השורה, ולא הצטרפתי אל ההמונים הערומים שנדחפו אל החדר בפריעות. הדלת נטרקה ברעש אדירים ומן החדר בקע קול אשר השפה איננה יודעת לתארו. שריקת זרימתו של גז צורח לובטה בבליל של שמע ישראל ומה מלא, השם אלוקינו ומדרי מיה, והשם אחד ותתלה, צבחות דואחות ושוקעות וכל דממה דקה. כאן התחיל תפקידי, לסלק את הגופות, לעקור את שיני הזהב,
לדחוס את המתים אל פי התנור. כשעקרתי את שיניו של אחי לייזר, שלא ראיתיו כמה שנים, מת ליבי בקרבי. גופי המשיך לחיות, ואני מת מעלך. השם נתן לי חיים, והשם כבר לקחם, יהי שם השם מבורך. כמה עמל ריבונו של עולם כדי שנאבד את אמונתנו בו. אך על אפו ועל חמתו לא עשינו זאת. כשעמות בפעם הנוספת, אל תקראו עליי ואל תתבעלו, שאין מוות אחר מוות. אל תהינו גם לשאול למה. מה שלא עשיתי אני, אל יעשו אחרים בגללי. בת קול משמיים מרחפת ואומרת, הללה אני בוכיה. על הוריה של גרטרוד, שנקראו זה מזה בפירוט, הללה אני בוכיה. על גרטרוד באנושקה וגיטל והלנה וגרציה, שקלה כוחם במחנות העבודה, הללה אני בוכיה. על אנשי היודנרט ועל הקפו היהודיה, שנדרשו למלא תפקיד שאין אדם יכול למלא, הללה אני בוכיה. על יעקב דוד בן יואל צבי הלוי, שמת פעמיים בנולד ארבע, הללה אני בוכיה. על 922 חבריו שעלו השמיימה בזדות המוקשים, הללה אני בוכיה. על 77 ניצולים שאפרם צבור במטבם, הללה אני בוכיה. על לייזר שאף במזוויעים שבחלומותיו לא ראה את אחיו עוקר את שיני הזהב מגופתו, הללה אני בוכיה. על אלה אני בוכיה, ועל המיליונים הדחוקים בגטאות ובמחנות המעבר, על המשוטטים ביערות ועל המוסתרים במרתפים ובכוחים, על מי שמצא מקלט בחטאת אחרת, אויבת את אלוהיו. על מי שניתם לנישואים בידי חיות ערב, ששם רופא ומדען נקרא עליהם. על מי שמת ברעב ובצמה, נחנק למוות ברכבת מסע, או בתאי הגזים, נורא, נגבר חי או נשרף. על מי צוצה לאורך בתליה, למען יראו ויראו, על מקדשי שם שמיים ושם ישראל, וסרבו להיכנע ונלחמו עד מוות. על מי שאיבד את ביתו וכבודו ותקוותו. על מי שנותר בחיים לחיות את הצבא מחדש. יום יום ורגע
רגע. על אלה אני בוכיה, על עוללים שלא למדו להגות אימא, על ילדים וילדות שנעוריהם נגזלו מהם והם קמלו תרם פריחם, על עלמים ועלמות שלא נתפרחו מתחת לחופה, על זקנים שלא זכו לסיבה של חסד, על התזמורות ועל המוזיקה ועל כל יופי העולם שהבדלו צביונותו בכולו רק חום באפור ושחור, על כל אלה אני בוכיה. כמה התחבטתי לפני הפרגוד, לפני חנום ברחום, רב חסד באמת. ביקשתי והתחננתי ורציתי להבין. האם נודע דבר במרומים? אך גזר אל מלא רחמים. זו מה וזו שכרה? והנה, אין קול ואין עונה, רק דממה זעופה. יושב בסתר עליון ובצל הדממה התלונן. עמוקים בנסתרים, בנוראים הם הדברים. איש לא יבינם, גם לא בנות קול משמיים. עוד יהי אור, שב ואמר כותב דברי הימים, בפעתי הלילה נקרו נגוהות ראשונים של קרני השחר, אלו העירו על שרידי אדם בבגדי פסים שבאו על סביבותיהם בעיניים מתות. כבר שכחו איך לשמוח וגופם דחה את האוכל שהוצע להם. דחפורים סילקו אל בורות ענק אלפי גביות ערומות ודקיקות שנפלו זו על גבי זו ברפיון איברים. במחנות של עקורים סבבו כברות של נחילי אדם כשהם מחפשים נואשות את בני משפחותיהם, והריהם פוחדים לקוות פן תיכזב תקוותם. ומללים שניסו לשוב אל בתיהם מצאו בהם גם שכנים עוינים, ולא פעם ניצלו רק בנס מהרג אחר הרג. אנשים אשר לא ידעו או אשר ביקשו לא לדעת, אשר סרבו להאמין או אשר אסרו להאמין, עמדו בעיניים קרועות ולא ידעו לאן יפנו את מבטם וכיצד יתארו את מצפונם. אחת עד שבו אנשים לבתיהם ובני משפחה התאחדו, אנשים שבו וניסו וילדים נולדו. גלים אחר גלים שטפו הניצולים אל המזרח, מדינה גאה קמה ומרכזי יהדות פורחים ברחבי תבל. רכבות שוב נוסעות אל אתרי הנופש, ותזמורות צוהלות בכל קצווי הארץ, ומי יודע אולי כך ביקשו מן השמיים שתימצא לאבלים ולסובלים נחמת מה. גילויי גבורה של עזי הנפש העלו על נס, וקדיש נאמר על המתים, ספרי זיכרונות נכתבו ואנדרטאות הוקמו לאבלים, נמצא סוף סוף מקום לבכות בו את מתיהם. פושעים באו על עונשם, נכי גוף ונפש זכו לעזרה, אך בכל אלה לא היה כדי לכבול את מלאך החלומות.
הממשיך לבעט את הניצולים לילה אחר לילה, ולא כדי להשתיק את כל המצפון, המנקר וטובע הסבר לרשעות השטנית או לאטימות הלב ושלל השאלות. ריבונו של עולם, למה, למה, למה דווקא אנחנו, למה דווקא הם, למה עכשיו, למה כך? נותרו תלויות בחללו של עולם, מרחפות מעל כל מעשה אנוש ומענה עין. ימים יגידו מה למדנו, רק הזמן יגלה אם הקשבנו באמת לקולו של דם הנרצחים הצועק אלינו מן האדמה. אל תתאבלו יותר מדי, אך אל תשקעו בשכחה של אדישות. אל תניחו לי מהחושך שישובו בכו וגם מחו את הדמעה. אל תמחלו ואל תסלחו, אל תנסו להבין. לימדו לחיות ללא מענה, בדמנו חיו. אליה.